תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו נמצאים היום בהסתכלות פנימית של חלק ד', לומדים היום עמודים רשנון זין, רשנון ח'. בכל חלק מביא, לא בכל החלקים, אבל מביא בעל הסולם הסתכלות פנימית, שזה כתיבה חופשית יותר, ובו בא ומסכם את הנושאים שנלמדו באור פנימי. בחלק הזה באופן מיוחד אנחנו רואים איזשהו סדר שעושה לנו בעל הסולם בתפיסה חלק ד' בפרט ובחוכמת הקבלה בכלל, שכדאי להבין טוב את וו החלקים הללו, וו הפרקים שמביא לנו כאן, שבעצם נותן לנו איזושהי חלוקה מדרגית של ענייני זיווגי דעקה. אומר ככה, בהסתכלות פנימית, ספירות העקודים כולל וו פרקים, בהם מתבר שישה ראשי עניינים. א', עניין זיווגי דעקה ובטישות. ב', עניין אור חוזר. ג', עניין הרשימות. ד', עניין הכלים. ה', עניין המסך. ו', עניין אור ישר. שישה עניינים שכל אחד מהם הוא מחולק, וזה מקל על הזיכרון וגם ההבנה של הסדר ביניהם. אות א', היות שדברי הרב שבכאן הם כולם יסודיים, שכל אדני החוכמה בנויים עליהם, ואין לך עניין קטן בכל העולמות הבאה שלא יהיה בהם, בכללות ובפרטות, תוצאות מכל העניינים כולם המובעים כאן, בעשר הספירות דעקודים. למה? היות והם שורשי השורשים של כל ההתאבות. היות וכך, ובעקודים מונח השורש של הכל, אז הכל מונח שם, והכל אפשר ללמוד משם. ולא עוד, אלא מכל שינוי קל וחידוש קטן שבכאן, מסתעפים בפרצופי הביאה עניינים רבים ועמוקים, כמו קרן זווית. ככל שהחידוש בקרן זווית, ככל שהשינוי בקרן הזווית הוא קטן ומזרי, אחר כך בקרניים המסתעפות מהקרן, ככל שאני מתרחקות מקודקוד הקרן, קודקוד הזווית, אז השינוי הופך להיות גדול מאוד, כמו שמביא בפרי חכם בעל הסולם. לכן דווקא בנקודות הכל כך שורשיות חשוב לדייק מאוד מאוד בהבנה, כי שינוי קל בהבנה של העניינים השורשיים מביא לטעויות הרבה בהמשך, וכל החוכמה יכולה להיסתר או להילמד לא כראוי אם אנחנו לא לומדים את השורשים כראוי. שהרי נודע שכל הכוחות וחידושי הצורות שבעליונים מחויבים להימצא בכל תחתון מהם, אף פרט קטן לא יהיה חסר. שזה נוהג בכל המשך ההשתלשלות של הפרצופים ועולמות עד סוף עשייה. דהיינו, לא יוכל לאדם לבוא ולומר, אז אני לא מתעניין במה שקורה שם. אני מתעניין רק במה שקורה להלאה. וזה לא מעניין אותי, זה לא שייך אליי. אומר לו, לא כך. כל מה שקורה לך פה בעולם הזה, עד הפרט הכי קטן, מצוי גם בעולמות העליונים הגבוהים ביותר. כי שום דבר לא קורה סתם, אלא הוא קורה מתוך השורשים העליונים. ומכל שכן כאן, שעדיין אנחנו עוסקים בקו הראשון, הנמשך מעין סוף ברוך הוא, למקום הצמצום, שהוא פרצוף הראשון, דה אדם קדמון, שהוא השורש דה שורש של נשמת אדם הראשון. ועל כן, כל מילה ומילה שבכאן, היא מרגלית יקרה לאין ערך, שצריכים להבינה בכל רוחבה ובהגדרתה האמיתית, ולשננה ולזוכרה בכל המשך החוכמה. אני רוצה לספר לכם שלא פעם, תלמידים שסיימו כבר מספר פעמים מתלמוד עשר ספירות, כשחוזרים לחלקים הראשונים, אז שוב ושוב דנים בדברים האלה העמוקים, וכל פעם רואים אותם במבט שונה קצת, יותר עמוק, יותר רחב, יותר מדויק. יש הרבה מה לדון בעניינים הללו, וכל פעם מחדש הם נותנים לנו הבנות חדשות, כי התורה הזאת היא ממש עמוקה מן הים, ולכן כדאי להשתדל לדייק בה כמה שאפשר. אומר בעל הסולם, ולפכך באתי לסדר כאן את ראשי העניינים המובעים בחלק זה. בסדר המועיל הזיכרון. אתה לחלק אותם לפי נושאים, לפי עניינים, לפי מספר פרטים שיש בכל נושא. בסדר המועיל הזיכרון, גם להבחין בכל עניין מעיקרי הבחינות שהרב מביאם כאן, ולהגדיר כל דבר עד כמה שאפשר.
כדי שהמעיין יוכל להישמר, שלא יוצא שום דבר מחוץ לגדרו הנאמן, כי טעות קלה במקומות אלו תפסיק את ההבנה לגמרי בהמשך החוכמה. ולכן ראוי להסתכל בדברים בצורה מדויקת כמה שאפשר, ולנסות ולהשתדל לזכור ולחזור על הדברים. עד כה זה מבוא בדבר החשיבות של הדברים הנאמרים פה, כדי לרכז את האדם בדברים ושיחשיב את הדברים במאוד מאוד. ובכן, העניין הראשון, פרק א', היי מיני זיווגי הקאות וביטושים. זיווג זה ייחוד, ייחוד בין שני הפכים, וכאשר שני הפכים בעולם ובאים לחבר ביניהם, צריכה לצאת תוצאה של ולד. ולכן כאשר אנחנו באים להשיג איזשהו ולד, איזשהו בן הנולד מהזיווג, תוצאה שאנחנו רוצים להוליד, אנחנו צריכים להבין מה סיבת הזיווג, מה התוצאה המקווה, ואיזה צורה של זיווג נעשית באותה בחינה. סיבה, מעשה ותוצאה. מסביר לנו, היי מיני מזיווגי הקראות ותשעות אנו רוצים כאן בדברי הרב בהתפשטות א' דאק. מה זה התפשטות א'? הפרצוף הראשון שיצא בזיווג דאקה. זה התפשטות א', דהיינו פרצוף גלגלתה. התפשטות ב', זה פרצוף פעם. כרגע אנחנו מדברים מהתפשטות א', על חמישה מיני זיווגי דאקה, שלהם יש השלכה כאמור לכל זיווגי דאקה שיהיו בהמשך התלמוד הספירון. א', א' נקרא הסתכלות א', שהוא הזיווג דאקה דאור העליון והבשר שבכלי מהלכות, שהוא לבחינת כלים של ראש. אז מה זה ההסתכלות הראשון, דהיינו הזיווג דאקה הראשון שנעשה? הוא נעשה בכלים דה ראש, או במלכות של ראש, כדי לייצר תוצאה. למה הוא הגיע? מה הסיבה שמניעה את הזיווג הזה? הרצון ליתר דבקות. הרצון ליתר דבקות הוא המניע לזיווג הזה. היות וזה הבחירה הראשונה של הנברא, והוא הרצון המוביל את הזיווג הראשון, הוא גם זה שימצא בשורשם של כל הזיווגים כולם. דיינו, אם אתה רוצה להתייחד עם משהו בחייך, אתה רוצה להתקשר למשהו בחייך, הדבר המוביל את הקשר הזה חייב להיות הנקודה הראשונית הזאת של הסתכלות א'. מה היסוד שלה? רצון ליתר דבקות. מה מוליד הזיווג הראשון? כלים של ראש. דיינו, מחשבה. משם צריך להתחיל. אדם שרוצה להתחיל ישר מהרגש גופני, הוא טועה. כך לא צריך להתחיל. צריך להתחיל ממחשבה ראשונית שהיא מופשטת, שנסמכת על הבחירה הראשונית של הנברא, שהיא רצון ליתר דבקות. ב' הוא הקאה וביטוש. דור פנימי ואור מקיף זה בזה בצאתם מחוץ לפה דאג שמביא הרב כאן. לאחר שנעשה זיווג ראשוני והתקבל האור בהתאם לזיווג הראשוני, האדם צריך להתקדמות בחייו. הוא לא יכול להישאר במקומו אם הוא לא השיג בזיווג הראשוני את כל מה שהיה צריך להשיג כתוצאה מהרצון של הסיבה המניעה. הסיבה המניעה הייתה רצון ליתר דבקות. היות והרצון ליתר דבקות לא בא לידי סיפוקו המלא, דהיינו אהבה לא נהייתה שלמה, אל לו לאדם לעצור במצב זה, אלא להסכים לרדת מהמקום שבו היה ולהשתדל להשיג את הרצוי ולא להישאר רק במצוי. ואז באה הקה של אור מקיף ובאה ואומרת, אני לא מסכים להישאר במצב הנוכחי שלי. העניין של הביטוש הזה הוא עניין חשוב מאוד, הוא הרצון לגדילה. המצב הראשוני הוא כמו מצב של בחינה א', של שורש, של עיבור, אחר כך צריך לגדול. ואם אתה נולד מהעיבור הראשון, אתה נולד במצב של קטנות. ואתה צריך להמשיך את הגדילה שלך. הזיווג השני בא ואומר, יש מקום לגדול בעולם. והוא הביטוש. אנחנו נדבר על הזיווגים האלה יותר בהרחבה, בהמשך מאוד ב' עד עוד דבר, מאוד ג' עד עוד דבר. ג' הנקרא הסתכלות ב', שהוא זיווג דאקה דאור עליון במסך שבכלי מהלכות, שהוא לעשות כלים די גוף. דהיינו, הזיווגים די נקודות, שבהסתלקות הבחינה הראשונה כתוצאה מהביטוש, שהייתה הבחינה השנייה של הזיווג, הרצון לגדילה, בדרך היציאה אתה פוגש בדברים.
פתאום אתה רואה את הפרטים שהיוו את ההסתכלות הראשונה שלך. ואז בדרך ראיית הפרטים הללו אתה מגלה את עצמך. הגילוי העצמי הזה, גילוי העני בנקודות, הוא גילוי הכלי של הגוף. דלת, הכר וביטוש דרשימה והחוזר היורד זה בזה. כתוצאה מהגילוי העצמי, נוצרות איזשהן התהוויות פנימיות שבך, שהן הן יוצרות איזשהו מארג נפשי בתוך האדם, בתוך אותה בחינה. וזה הרשימה, ביטוש של הרשימה והוא חוזר היורד זה בזה. הבחינה האחרונה היא ביטוש דור המלכות עם אור חוזר היורד, שזה דומה למה שיש בדלת, זה המשך הביטוש שיש, פשוט אור המלכות עם אור חוזר היורד, הכוונה היא שלא היה אפשר לעשות בכתר ביטוש, מכיוון שאור המלכות הוא האחרון שמסתלק, ואור המלכות הזה הוא אור מיוחד שהוא לא כמו אור ישר רגיל, לכן היה צריך זיווג מיוחד בגינו. מבחינה ד' וה' עם ההכנה לקראת הפרצוף הבא, אבל הם גם מבססים את כל העולם של האדם. בואו נראה את זה יותר בפירות בפנים. עוד ג' כותרת, אנחנו חוזרים לזיווג דרכה הראשון כדי לפרט אותו יותר. אם כך, מה אמרנו עד כה? אמרנו פתיח שהעניינים המובעים כאן הם עניינים חשובים, הם שורשי הדברים כולם, וכדאי לשים מבטנו בהם לבל נטעה, כי טעות בהם יכולה לגרור לטעויות רבות וחוסר הבנה. לכן צריכים להסתכל בדברים הללו. התחיל להסביר לנו את העניינים ונכנס לעניין הראשון. העניין הראשון הוא עניין זיווגים דעקה ובטישות. ויש שומר, היי מיני זיווגי דעקה ובטישות, ואמר אותם אחד לאחד. הראשון הוא כלים של ראש, השני הוא ביטוש, השלישי הוא בחינת הנקודות, הרביעי זה זיווג דעקה בהרשימה ואור חוזר היורד, והשלישי בין ביטוש בין אור המלכות לאור חוזר היורד. אלה חמשת זיווגי ההקה, ובא לפרט אותם עכשיו אחת לאחת. אם כך, כותרת של עוד ג', זיווג דעקה א' עושה רק שורשי כלים. הבית, הכלי והאור מעורבים. הג' עושה כלים גמורים. זה הכותרת, נראה בפנים. עוד ג' והנה שורש הכל הוא הזיווג שנקרא הסתכלות א', שממנו הסתכלות זה בא מלשון ראייה. העין, הסתכלות מראה על אור חוכמה. אז כשאומרים הסתכלות מדובר על אור חוכמה. אור חוכמה בא תמיד על הרצון לקבל, אבל על הרצון לקבל יש מסך, ואז כאשר האור מגיע לרצון לקבל, הוא לכאורה מנוגד לרצון לקבל, כי האור כולו להשפיע והמקבל כולו לקבל, ואז נוצר איזושהי הקעה ביניהם. כתוצאה מזה שיש מסך, אז ההקעה הזאת יכולה לייצר גם אחדות. דהיינו, כאשר בא שני דברים שמתנגדים זה לזה, אבל יש רצון, מונח ביניהם מסך, אז המסך יכול לגרום לאחדות. ולכן אנחנו מחפשים את האחדות בהקעה, את הזיווג שנקרא אחדות, באותה הקעה. לכן זה נקרא זיווג, שבא כתוצאה מההקעה, בזכות אותו מסך, שעומד שם ובא לאחד בין ההפכים. אז אומר, הסתכלות א' שממנו נמשך כל האור שישנו בפרצוף. כבר נדבר עניינו היטב בדברי הרב. אומנם הוא מספיק רק להוציא שורשי כלים, שנקרא מבחינת התלבשות בכוח, ולא בפועל ממש. למה? כי אור חוזר מלביש כאן ממטה למעלה, שפירושו מבחינת התנגדות להתלבשות בעוביות הכלי. אז למה זה רק שורשי כלים? למדנו שכוח הדין פועל ממקום ממוצו ולמטה, ולא ממקום ממוצו ולמעלה, והזיווג נעשה בראש, ועדיין מדובר על שורשי כלים. אומנם, הוא מתפשט גם לגוף, לבחינת טעמים. אז מדוע אנחנו לא אומרים שיש בו זיווג דרכה נוסף? מכיוון שהטעמים הללו הם רק תוצאה של הזיווג, והם לא זיווג נוסף. וגם כאשר מתפשט האור לבחינת הטעמים, למרות שכוח הדין פועל שם כבר, אבל היות ומעורב עם הכלי, אז הוא פועל ולא נגלה. כמו בבחינה א', כמו עובר, שהוא עדיין ירח עמו. הראש הוא כמו
רק המחשבה הראשונית על העובר, וההתפשטות לגוף הוא כמו עובר. כי הוא חוזר מלביש כאן, בראש, ממטה למעלה, שפרושו מבחינת התנגדות להתלבשות בעוביות הכלי. ועל כן נקרא עשר ספירות בראש בשם אין סוף ברוך הוא, או כתר. למה? כי עדיין אין שם רצון לקבל. ולא עוד אלא אפילו אחר כך. כמובן באופן יחסי אין רצון לקבל. אלא אפילו אחר כך, שנתפשטו עשר ספירות ממלכות של ראש ולמטה, לתוך הגופת הטבור, שלכאורה היינו אומרים שזה טעמים וכבר יש דין, עדיין אין שם בחינת כלים ניכרים לעצמם. דהיינו, שאומנם יש דין, כי הטעמים מתחת למלכות או מתחת לפה, ששם כוח הדין, אלא שהוא לא נגלה. היות הוא מעורב עם האור, כמו עובר, שעדיין לא בא בשם בפני עצמו, כי האור והכלי מעורבים פוגע אחד. והכלי בטל כנר בפני אבוקה לאור. עברנו לעמוד ראשון חיית, ועיקר גילוי, הוויות הכלים מתחיל מהסתכלות ב'. מה זה הסתכלות ב'? זיווג דה נקודות, שנעשה על המסך אשר בכלי מהלכות, בעת הזדקחות, דהיינו דלת הקומות היוצאות במדרגות של זיכוחו. זיווג דה נקודות, זיווגים דה נקודות, היא הבחינה הגימל שמביא כאן. לאחר הביטוש, שהוא הבחינה הבית, למה לא דיבר איתנו על הביטוש? הביטוש זה תוצאה של הרצון לגדילה. אם כך, אנחנו רואים פה כמה שלבים. א', יש לנו טריגר ראשוני שמפעיל את הכל, שעליו לא מדובר פה, שהוא כמו השורש של כל הזיווגים דאקה. מה השורש של כל הזיווגים דאקה? מה הוא? רצון ליתר דבקות. מצוין. זאת אומרת, כשאתה בא לעשות זיווג, כשאתה בא להתחבר עם משהו, אפילו עם התפוח שאתה אוכל, או עם החבר שאתה הולך איתו ללמוד תורה, או עם אשתך שאתה יושב איתה לארוחת ערב, וכדומה. לא משנה מה. השורש של הכל, רצון ליתר דבקות. אבל אתה לא יכול תמיד לחיות את השורש, אלא אתה חי דברים שהם מעבר. אם כך, אתה קודם כל צריך לייצר ראש. מה זה ראש? ראש שמבטא את היכולת שלך לקיים את שורש הזיווג. דהיינו, אנחנו רוצים יתר דבקות. עכשיו אתה עושה מחשבה, כמה אני מייצר את היתר דבקות הזאת, הוא השורש הראשון. כמה שהצלחת לייצר, עם זה אתה מתפשט. לאחר מכן בא ביטוש, ואתה אומר לעצמך שאתה לא מסכים לוותר על היכולת שלך להגיע לשלמות הדבקות, לשלמות הרצון ליתר דבקות. אם לא הגעתי לשלמות, אני עדיין ממשיך לעבוד. ולא להיות עצל ולומר, הגעתי לזה, ברוך השם, אני נושם, זה לא מספיק. אתה צריך למצות את עצמך באופן המקסימלי של אותה נקודת דחיפה הראשונית שלך. צריכים לזכור שנקודת הדחיפה הראשונית שלנו היא הבורא התברך, שברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו, היא הנקודה הראשונית שלנו. אבל מה שנקודה ראשונית מצד הנברא עצמו, הוא הרצון ליתר דבקות. לפני הקו. מתי? בעיגולים. כן. אבל העיגולים לא נחשבים להשתתפות של הנברא בכלי הזה. אז אם יש עיגול, והנברא לא השתתף בעשיית הכלי הזה, אז זה עדיין לא שייך לנברא עצמו. הנברא בחר ביתר דבקות. איפה באה הבחירה של הנברא ביתר דבקות פה? לכן הכלים דעיגולים לא נחשבים לכלים. הם נחשבים רק לחומר גלם שדרכם עושים כלים. אם למשל רצית לעשות כלי, נגיד מעץ, וקנית עץ גולמי, העץ הגולמי עדיין לא כלי, הוא עץ גולמי שאיתו אתה צריך לייצר את הכלי. העיגולים הם רק חומר הגלם, דהיינו זה רק ההשתוקקות
שדרכם אנחנו עושים את הכלי של היתר דבקות. צריכים להשתמש בהם, אבל הם עדיין לא כלים. התפשטות האור והסתלקותו על בסיס הרעיון הראשוני, היא עושה את הכלי רצוי לתפקידו. עוד לא התפשט אור עם כלי של רצון ליתר דבקות. ולכן הטעמים הם הפעם הראשונה שהתפשט האור של רצון ליתר דבקות עם כלי. אחר כך צריך להסתלק האור מהכלי הזה. אחרי שהסתלק האור מהכלי הזה, שזה בזמן הנקודות שהוא הסתכלות ב', אז הכלי ראוי לתפקידו. עוד דלת. זיווג דאגה הגימל הנעשה על ידי אור מקיף. אור ישר, אור מקיף ואור פנימי. שאור מקיף מזכך את המסך, ואור העליון מזדבק בהקה על המסך, במדרגות של הזדקחותו, הוא מוציא דלת קומות חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. מאוד מדויק את הכותרת, צריך לשים בב לכל הפרטים בה, בואו נראה קצת את הפרטים בה, ואחר כך נראה בפנים. אומר זיווג דקה הגימל, שהוא נקרא הסתכלות ב', נעשה על ידי אור מקיף ואור פנימי. אור מקיף, זאת, הרי אין מדובר מאורות. הרי כל מה שמדובר זה רק מרצונות. כי אין לנו תפיסה באור ללא כלי, ללא רצון. אז הרצון של אור מקיף אומר שיש פה משהו חיצוני, שככה הגדרנו את האור מקיף, שצריך לעבור את איזשהו טריגר למשהו פנימי בתוכי. מה הטריגר? אני רוצה יותר. אני לא רוצה להישאר במצב הזה. מה פתאום פועל בי עוד פעם? מה פועל בי עוד פעם? רצון ליתר דבקות. הרצון ליתר דבקות לא מניח לי. וזו נקודה מאוד מעניינת. שיש לאדם אני פנימי, שהוא הרצון ליתר דבקות, שהוא תמיד פועל בו. ככה זה צריך להיות לפי הקדושה. אם הוא לא פועל בו, משהו נרדם אצל האדם. משהו אצל האדם הזה פועל לא כראוי. הוא כבר לא רוצה להגיע ליתר דבקות, או לא רוצה להגיע להיות יהודי, הוא לא רוצה להגיע להיות בעל טוב, הוא לא רוצה לרצות יותר להיות חבר, הוא לא רוצה להיות אדם דתי או להיות אדם רוחני. רדום. זה אדם ישן, או מת, או לא קיים, או סטטיסט, או כמו עצים ואבנים, כמו שמוגדר בכתבי הארי. אז אדם שרוצה להתעורר, צריך לדעת שצריך להיות בו ביטוש. והביטוש דוחף אותו למצב השלישי. אז זה הביטוש, אור מקיף ואור פנימי. שאור מקיף מזכך את המסך. למה? כי המסך זה מה שמצוי. אם אתה לא תסכים לוותר על מה שמצוי, אפילו שהוא טוב, כדי להתקדם, אז אתה לא תתקדם. ואם אתה מחזיק כמו בקרנות המזבח, נגיד, אבל יש לי את זה, אבל אני קצת טוב בזה, ומתרץ תירוצים כל הזמן, אז הוא אומר, בעצם אני טוב פה, אז הוא לא יכול להתקדם. אז פה הוא אומר, תפסיק לתרץ תירוצים. בספר החדש מציעים זיווג דאקה הבית במקום הגימל, אבל זה הערה לא נכונה. זה לא זיווג דאקה הבית, מכיוון שאמר לנו שיש הי מיני זיווגים, הקאות ובתישות. זה הסתכלות בית, אבל לא זיווג דאקה הבית. זיווג דאקה הגימל הוא מה שנמנה בגימל, שנקרא הסתכלות בית, כפי שהביא באות בית, שיש הי מיני זיווגים דאקה. זיווג דאקה ג' נעשה לי, הוא צודק, סליחה, צודק את ההערה. אז בני אומר לי פה שככה מירים בספר החדש, בהוצאה החדשה. זיווג דאקה ג' נעשה לי די אור מקיף ואור פנימי, זה נעשה אור עליון, רגע. זיווג דאקה ג' הכוונה פה שהוא נעשה על ידי טריגר, שזה הייתי משנה ולא את הג' על ידי משהו שדחף אותו לזה שהוא עומק עבור פנימי. שהוא עומק מזכך את המסך. ואור עליון מזדבק בהקה על המסך. זה הולך זיווג דאקה ג' כי את זה בא לתאר. אז לא, אני לא הייתי משנה את כותרת של בעל הסולם, אלא הייתי אומר ככה, זיווג דאקה ג' הולך לא על הביטוש, אלא על הסתכלות ב'. דהיינו הנקודות.
צריכים להיזהר מלשנות את דברי בעל הסולם. אם לא צריך, אפשר לפרש אחרת, צריך להשאיר את הדברים איך שהם. אז הוא מוציא דלת קומות, חוכמה ובינת תפארת ומלכות בנקודות. אומר דלת, ועניין הזדקרות זו נעשה על ידי הכרה של אור פנימי ואור מקיף זה בזה. בין הרצוי למצוי. בין המצוי לרצוי. כמו שכותב הרב, ועיין שם באור פנימי. ונדבר שם שאור המקיף מזכך את האוביות שבמסך. שהרצוי גורם להסתלק כדי לייצר תנועה חדשה לקבלת אור נוסף. או אם ירצה לדייק, לא לקבלת אור נוסף, אלא מה נאמר? מה נאמר? מה? לא, לא תענוג. לא, לא מסך. רוצים, מה זה מגדקה? רוצים כלים די השפעה. הצלחנו לייצר חלק מהכלים, לא הצלחנו את כל הכלים. לא הצלחנו את כל חומר הגלם של העיגולים, של ההשתוקקות, להפוך לכלים דקה, לכלים די השפעה. חלק מהם לא הצלחנו להפוך. למה רוצים להמשיך בזיווגים דקה? לא כדי לקבל יותר אור. על האור ויתרנו, היה לנו. מה שאנחנו רוצים מהזיווג דקה זה לייצר כלים. דיינו, לא יצרנו מספיק כלים, לכן אנחנו מבטרים על תנוג. רוצים עוד עבודה. יש כאלה חושבים שכל זה נעשה כדי להשיג עוד אור. אז בשביל מה לוותר על האור? יש לי אור, מה אני אוותר עליו? אני אוותר עליו כי אני רוצה עוד כלים. זה התפקיד שלי פה, לייצר כלים. ויש כאלה שהם לא אנשי עבודה. מחפשים רק אורות. אז באמת לא ברור להם. מה פתאום לעשות ביטוש? מה פתאום לסלק את האור? הרי יש לי אור, אני אסלק, אני ארצה שיביא לי עוד אור. מה אם אני אשמור עליו, וירצה להביא עוד? אומר, לא ככה. אתה באת בו לייצר עבודה. אם באת לייצר עבודה, תייצר עכשיו בך חיסרון. כמו שלמדנו. כמו שנתנו משל על זה, שילד בכיתה א' בא ואומר, אבא, אני יודע הכל. אז מה הוא עושה? מראה לו שהוא לא יודע. למה? בשביל לייצר בו חיסרון. שירצה להתקדם. שירצה לייצר עוד כלים, עוד הבנות. אז זה אומר לנו פה, עד שהוא נעשה כהמסך שבמלכות של ראש, זה ייקח אותו לגמרי, כתוצאה מזה יסלק כל האור, אבל זה לא הייתה המטרה לסלק את האור. המטרה הייתה לרצות לבנות עוד כלים. בדומה למה שהצמצום, הצמצום, לא הייתה מטרה לסלק את האור. הצמצום, מטרת הצמצום הייתה לייצר כלים להשפעה. מחשבת הצמצום. ובאמת, נעשה כל הזיכור הזה בבת אחת וברגע אחד. רוצה לומר מצד ההחלטה. החיות והפעולה הבאה מצד התחתון, היא נעשית לאט לאט על דרך המדרגה. על ידי זה נעשה בגלל שיש זמן לעשות זיווגים בדרך. מה זה זמן? בטעמים אין זמן לעשות זיווגים בדרך. כי זה בא מצד העליון. מצד העליון הכל קורה בבת אחת. מצד התחתון קורה לאט לאט, דיינו יש זמן. מה זה זמן? מספר חידושים של זיווג דקה. אלא מתוך שהאור העליון אינו פוסק מלהר אפילו רגע. נמצא האור העליון מזדווג עמו בדלת המדרגות, שהמסך בא בדרך זיכוחו, הוא מוציא שם דלת קומות של עשר ספירות. שאין חוכמה, בינה, זירה, בין מלכות, כמו שנדבר באור פנימי, כמובן שיש פה לדייק בדברים, לא נכנס לרזולוציות מאוד גבוהות, אבל מלכות למשל לא ממש עושה זיווג דעקה, אלא רק חוכמה, בינה וזירה, בין. גם זירה, בין לא מתפשט ממש לפרצוף, לא עושה רק בראש, כמה שעושה זיווג דעקה, זה על ג' וב'. ובכל מקרה, דווקא בזמן שאנחנו יורדים ממה שאנחנו מבינים, דהיינו, שואלים על זה שאלות וחוקרים בזה, אז זה מייצר לנו עוד הבנות. זה מאוד מעניין, שההיעדר הזה, הוא נותן לנו אפשרות להוויות חדשות. אותי, גמר גילוי כלים אינו אלה על ידי הסתכלות ב'. והנה נתבהר הפרש בין ג' מיני זיווג דעקה. כי הסתכלות א', הגם שהוא השורש והמקור לכל האורות והכלים שבפרצוף, בכל מקום אין בו שום התגלות בפועל. כל הכלים קיימים בטעמים, אבל אין התגלות לכלים. למה? כי צריכים להתרוקן מאורותיהם. וכן, לאורות, היות וצריך שיקדמו הכלים לאורות, כדי שיתגלו האורות.
לכן אי אפשר לומר שיש כבר גלים בפועל, כי יש לנו חוק התפשטות. איך? התפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ראוי לתפקידו. אז לכן עוד לא התפשטו האורות עם הכלים דקר, לכן צריך את ההתפשטות הראשונה ושיסתלק. כל הגילוי הוא רק על ידי הסתכלות בית הנעשית במדרגות זיכוחו של המסך. עניין הזדקרות הזה נעשה על ידי הקאה ובתישה של אור פנימי ואור מקיף זה בזה, שהוא זיווג הבית. אם כך הסברנו את ג' הזיווגים הראשונים, ואתה בעוטביו מסביר לנו את בית האחרונים. בית זיווגי דקה האחרונים הם לצורך הפרצוף שלאחריו. אומר, וכל אלה מיני ההקאות הם לצורך עצמו של הפרצוף הג' הראשונות. אמנם דבר ההקאה ביטול של הרשימה, אם הוא חוזר זה בזה, הכוונה היום חוזר היורד שבא להעיר במדרגה הקודמת ופגע שם את הרשימה דהתלבשות, שהם מנוגדים זה לזה, זה לזה בטבעם, שהרשימה רוצה לעלות והאור החדש החוזר היורד יורד למדרגה, עוד שזה דין וזה רחמים, אור חוזר הוא דין ואור הישר, או הרשימה מאור ישר היא רחמים, הם מנוגדים זה לזה, לכן מבטשים זה בזה, דיינו לא יכולים להיות באותו מקום. וההתלבטות הפנימית בין שני הפכים הללו, בין מה שהיה לי מצוי ואותו דבר של הדבר החדש שאני יכול לייצר, שזה מה שהנקודות מראות לי, אתה יכול לייצר עוד משהו, ההתלבטות ביניהם, בין מה שהיה לי לבין מה שיהיה, היא יוצרת הכלי החדש. עכשיו הנקודה הזאת היא מאוד מעניינת, כי יש בני אדם שחושבים שתמיד צריך לייצר דברים חדשים, אבל הם לא תופסים שזה בא על ידי איזשהו קשר עם הדבר הקודם שהיה. והקשר הזה עם הדבר הקודם שהיה הוא שמייצר את הטריגר לדבר החדש. אם בן אדם רוצה להמציא כל פעם מחדש, זה בא מגאווה, הוא לא רוצה להשתמש במסורת. פה אומרים לך יש מסורת, זה נכון שאתה צריך לייצר דבר חדש, אבל על בסיס המסורת. ולכן האור חוזר היורד עם העקה במה שנשאר מהדורות הקודמים, הוא שמייצר את האפשרות לייצר את הדברים החדשים. כמו שנדבר באור פנימי, ועל דרך זה הוא ערכה של אור המלכות ברשימה, שהוא לצורך כלי המלכות מהפרצוף של אחריו. והנה נדבר שג' מיני העקאות הראשונות הם לצורך הפרצוף עצמו, ואת העקאות האחרונות הן לצורך הפרצוף של אחריו. לא מסביר בו את כל המהלכים, אלא רק את השמות הנזכרים ותפקידם, אבל לא את התהליכים שגרמו לזיווגים דקה, כל אחד מונח לחזור על הדברים ולראות איך נעשו התהליכים. פה מדבר רק על המצבים ותוצאותיהם. לכן כך יש להשכיל את הדברים, ועליהם דיברנו בפנים. עד כה, החלק הזה של חמשת מיני זיווגי דעקה, האם מיני זיווגי דעקה, ובתשעות שראינו בפרצוף אחד א' דעק, שהוא השלכה לכל מה שיקרה אחר כך. אני מזכיר את הנקודה החשובה שהזכרתי, ואני אזכיר אותה שוב, הבסיס לכל הזיווגים, לכל החיבורים, לכל מפגשי החיים שלנו, הוא דבר אחד בסיסי ראשוני להכל. מהו? רצון ליתר דבקות. האור שיש בזמן הנקודות הוא פירוט של האור פנימי, או שזה אור, חלק מהאור מקיף עכשיו נמשך בפרצוף? לא זה ולא זה. אני אצל לך אפשרות שלישית. זה אור אינסוף. שאין לו גבול, אין לו חלוקה ואין לו מידה. אז אם אתה רוצה לשאול, תשאל על הרצונות. אל תשאל אותי על האור. אור אין לו חלוקה. זה הרצונות שלמטה מתאבו. תמיד הרצונות הם רצונות חדשים שלא השתמשתי בהם קודם. ברגע שאני מסתלק, כל זיווג דעקה חדש הוא על רצון שלא שימשתי בו. אם אני משתמש באותו רצון, זאת אומרת שלא הגעתי בו בעצמו לידי סיפוק. בעקודים, במה שהשתמשתי, הגעתי לסיפוק. בנקודות, זה היה בדרך הסתלקות, זה פירוט של הרצונות, אבל תמיד זה אור חדש. או רצון חדש. כי על אור אנחנו לא יכולים לדבר. אם הייתי רוצה באמת לדבר רק על האור, הייתי אומר שזה גם מתוך ה-80% או 90% שנשארו מחוץ למדרגה. אם היית רוצה לדבר על האור, אבל לא לזכור את זה כאור.
עוברים לפרק ב'. פרק ב' מתאר י' ב' מיני אור חוזר. המושג אור חוזר מושג כללי. מה זה אור חוזר? מה המובן הטכני? מגיע אור ומחזירים אותו לאחוריו. אבל אומר יש י' ב' מיני אור חוזר. בהתחלה זה מאוד מפתיע את הלומדים, כי רגילים למושג אחד, אור חוזר. אבל כששומעים שיש י' ב' מינים, כדאי לדעת מה הם. כי רואים שהחוכמה היא שפה קצרה מאוד. אתה אומר אור חוזר, צריך לדעת למה אתה מתכוון. יש י' ב' מיני אור חוזר. כמו אומרים לך, יש רובן. יש י' ב' מיני רובן. אז לאיזה רובן התכוונת? כל השאלה היא, במסגרת מדובר. כמו שאומר הרב היימן. אז אומר פה י' ב' מיני. הראשון הוא הנתחל, השני הוא המלביש, השלישי אור חוזר המלבש במלכות דרוש, שהוא שורש לראש ולגוף. הרביעי אור האב, אור חוזר המתפשט לגוף. הרביעי אור חוזר המלבש במלכות דרוש. השישי הוא אור הדבקות. השביעי הוא אור חוזר הנשאר למטה בגוף. החמישי, כמו הזין, רק מצד האוביות. התשיעי אור חוזר העולה על ידי זיווג דעקה, נעשה על המסך. במדרגות הזדקרות, דהיינו הנקודות. העשירי, אור חוזר היורד מדלת הקומות היוצאת בהזדקרות המסך, מקום הזיווג ולמטה, לתוך הכלי. היוד א', אור חוזר הנולד על ידי זיווג דקה, של הרשימה ואור חוזר היורד. היוד ב', אור החוזר, ממין היוד א', אל אחר שם המתקבים. אלה היוד ב', נעבור אותה עליהם אחד לאחד, ונפרט כל אחד, ונבין אותם בעזרת השם, כמה שאפשר. כותרת של עוד זין. אור חוזר הנדחה בכללו ממלכות נעשה לאור מקיף. עוד זין. י' ב' מיני אור חוזר אנו מוצאים כאן בדברי הרב ואלוהים. האלף. הוא אור חוזר הנדחה מבחינה ד' ב' הסתכלות א'. מה זה אור חוזר הנדחה? הרי אי אפשר לדבר מאור. זה הסירוב לקבל. הסירוב לקבל הוא כלי. זה הרגש של הסירוב לקבל, שהמסך מעכב על האור העליון, ואינו יכול להתפשט שם. מה מבטא האור העליון? את הכלי דיגולים. זה מה שהוא מבטא מצד הרצון, את ההשתוקקות העצמית לקבל. הוא מגלה לי את חומר הגלם. מגלה את חומר הגלם של העיגולים. אז אם אני מגלה את חומר הגלם, ודאי בן אדם לא הולך להשתמש בחומר הגלם איכשהו, אלא צריך לאבד אותו. אז לכן קודם כל הוא אומר, או, אני מבין זה חומר הגלם, זה עדיין לא בא לשימוש, צריך להתחיל לאבד אותו. דיין אם אני משתוקק פתאום לאכול, מה אני מבין? אה, פגשתי בחומר הגלם. רוב בני אדם, אם לא עושים זיווג דרכה, מה הם מבינים? אם לא דוחים דור, מה הם מבינים? שאני צריך לקבל, אני צריך לאכול. זאת אומרת, אם מתחשק לי לאכול, אני צריך לאכול. העיקר שאני נהנה מזה. אם מתחשק לעשות משהו, החשק שלי קובע. וזה לא נכון. החשק שלי הוא החומר גלם. אם בא לי לישון, זה לא אומר שאני צריך לישון. זה חומר הגלם. דיינו, זה מאוד מעניין שזה הפוך להרגש. הטבע, הפגישה שלי עם המציאות, היא פגישה של ההשתוקקות שלי. אומר, ההשתוקקות שלך, דבר ראשון, תסרב לה. למה? כי זה רק חומר גלם. להבין את זה, זה להבין הרבה מהחוכמה. ואינו מן יכול להתפשט שם. והאור חוזר לאחוריו, האור חוזר לאחוריו. מה זה האור חוזר לאחוריו? אמרנו, לא מדברים מצד האור. מי זה האור חוזר לאחוריו? הרצון לקבל, דהיינו, ההשתוקקות, שהיא החומר גלם, חוזר לאחוריו. דהיינו, אני מסרב להשתמש בחומר גלם ככלי. מסרב להשתמש ברצון שלי לאכול או לישון באופן האוטומטי. אומר לך, תעצור. יש פה כוונה שאתה צריך לעשות. הוא מלביש על 10 ספירות דור ישר. כאן נודע. מי זה 10 ספירות דור ישר? מי הם? הרצון של הבורא להעניק לי את האור.
מה זה להלביש עליהם? לתת להם לבוש. לבוש שבא לגלות אותם. אומר, עם הלבוש הזה אתה יכול להיכנס פנימה. יש לך את הלבוש. אתה בא עם חליפה? כנס. אתה בא בלי חליפה? תשאר בחוץ. אתה בא עם כיפה? כנס. אתה בא בלי כיפה? תשאר בחוץ. והנה, בית מיני הוא חוזר, יש להבין כאן. א' ובית. למרות שאמר א', את הבית יסביר בעוד חטא, אומר פה את שניהם. א', הוא כללות האור הנתחם להתלבש בכלי מלכות. שזה הראשון. שהוא שיעור גדול מאוד מאוד, בכל שכן בפרצוף הראשון דעת, שאנו עוסקים בו, שהוא כולל כל ההפרש, מאין סוף ברוך הוא, שהיה ממלא כל המציאות, באין סוף. אל פרצוף אק, שהוא רק מבחינת קו דק. מה זה דק? דק הכוונה, אין רוחב בחסדים, דק זה, הוא דק בחסדים, לכן גם, בגלל שקבלת החוכמה תלויה ברוחב החסדים, לכן לא מקבלים את כל האור, כי הוא רק דק בתחילה. שהוא רק מבחינת קו דק של אור כלפי אור אינסוף ברוך הוא. תדע שהאור חוזר הזה, הוא כולל כל האור מקיף שבעולמות כולם. דהיינו, שרוצה להתקבל במדרגה, אבל לא יכול. והכל בא מאור אינסוף, הזה שיש בראש א' דק. אבל הוא אמר שהוא כולל בית. מי זה הבית? מסביר בעוד חטא. אז אם נסכם את אור חוזר הראשון, זה ההתנגדות לתגובה הראשונית. ההתנגדות להשתמש בהשתוקות שלי ככלי. להביע תפיסה ברורה שההשתוקות שלי זה רק חומר גלם. עוד חטא. אור חוזר המלביש לאור ישר הוא תולדה של אור חוזר הראשון הנדחה במלכות. דיינו, אתה לא יכול שיהיה לך כלי של אור חוזר המלביש בלי שיש לך אור חוזר הנדחה. מה שמה? שהוא גם חומר גלם. בעצם יצרת פה חומר גלם נוסף, חומר גלם שני לחומר גלם הראשון. מה הוא חומר גלם הראשון? נכון? ההשתוקות שלי לקבל. מה החומר גלם השני? אור חוזר הנדחה. אז שני חומרי גלם יש לנו, זה עדיין לא כלי. שני חומרי גלם. מה הם חומרי הגלם? לא. לא אור חוזר הנדחה ואור חוזר המלביש. מה הם שני חומרי הגלם נחשון? ההשתוקות שלי לקבל, זה חומר גלם הראשון. אור חוזר הנדחה, זה חומר גלם השני. צריך את שני חומרי הגלם. אם בן אדם אומר, אני לא דוחה את התגובה, אבל אני אעשה אור חוזר המלביש. אני אוהב את כולם, אני לא צריך לדחות כלום. אתה לא יכול. בלי לדחות את התגובה, אתה לא יכול לייצר. אבל זה שדחית את התגובה, זה עדיין לא אומר שיש לך כבר את הכלי. זה גם רק חומר גלם. שבן אדם לא יאמר, טוב, אם דחיתי את הכל, אני גם יכול לקבל את הכל. גם זה לא נכון. ומן הבית של אור חוזר הכלול כאן, הוא אור חוזר העולה ממטה למעלה. הוא מלביש לעשר ספירות אור ישר. הוא מלביש לעשר ספירות אור ישר רק בתנאי שיכולתי לייצר כלי דור חוזר המלביש. בצירוף של בית חומרי הגלם. א', ההשתוקקות לקבל, וב', הסירוב לקבל. דיינו, חוזר אני אתכם. לכאורה, אומרים לך, קח מים ואש ותחבר אותם. אי אפשר. איך אני אעשה ביניהם שלום? מה צריך? סיר. צריך סיר. שסיר, מי שחולם על סיר, עם מים על האש, סימן לשלום.
למה? למה סיר סימן לשלום? כי מחבר בין אש למים. בישול זה סימן לשלום. ואנחנו צריכים פה את המסך. הכוח של המסך הוא זה שמחבר בין ההשתוקקות שלי לקבל לבין אור חוזר הנדחה. אם אני את המסך, אני לא יכול לחבר ביניהם. ומה המסך? מה זה המסך? ממה הוא נובע? מהבחירה ביתר דבקות. זאת אומרת, המסך שנובע מהרצון ליתר דבקות, מהבחירה ביתר דבקות, הוא זה שמחבר בין בית ההפכים. אומר, ויש בזה עמקות רבה. כי באור חוזר הנדחה מן בחינת ד', יש להבין בו בחינת קיום. דיינו ממשיות, האור הנדחה משם. יש להבין בו בחינת שלילה. אז הוא שלילה או חיוב או קיום של משהו. האם הוא שלילת דבר או שיש לו קיום בפני עצמו? האם אני רק לא רוצה לקבל או רוצה שלא לקבל? יש הבדל גדול בתפיסה. אומר, דע לך, אור חוזר הנדחה לא אומר לא רוצה, אלא רוצה שלא. יש הבדל עצום בעניין הזה. ופה אתה צריך להבין שאור חוזר הנדחה זה, מה הוא? לא לא רוצה, אלא רוצה שלא. לא לא רוצה לעבור, רוצה לא לעבור. לא לא רוצה לעבוד עבודה זרה, רוצה לא לעבוד עבודה זרה. כי יש בזה חיוב, יש בזה קיום. ויש להבין בבחינת שלה שכוח הקהל לפי עצמה. המולידה אור גדול, פת הפרישה מהאור. והוא, האור חוזר המלביש, הוא בחינת, תראו הכוונה, האור חוזר המלביש. הוא בחינת יחס משותף. מין האור הנדחה לאחוריו, ומין בחינת דלת הנשארת ריקנית מן האור ההוא. שזה בית חומרי הגלם. והוא חוזר הזה הנולד מפת הפרישה מן האור, הוא חוזר דמינה בית. זאת אומרת, המוליד העיקרי הוא הפרישה מן האור שבא מהרצון ליתר דבקות. העולה הוא מלביש על עשר ספירות אור ישר. והרכב נחשב לתולדה, מן האור חוזר דמינה א', להיות בעיקר מן הבחינת השלילה. אלא על ידי יחס משותף כמבואר. אם זה לא על ידי יחס משותף, ואין לי את ההשתוקקות, אז זה רק שלילת הקבלה. אבל זה בא ביחס משותף. מה משתף ביניהם? הרצון ליתר דבקות. מסך ישמש גם שלא בקדושה? לא. זאת אומרת, אם אני לוקח דוגמה של אדם שרוצה לעבוד על עצמו, אבל שלא מטעם יתר דבקות, אלא מתוך זה שהוא רוצה להיות אדם לכאורה חברתי יותר וכו', ואז הוא דוחה את התגובה הראשונית שלו. במה הוא כן משתמש? האם שעון מקולקל יכול להראות לי את השעה? לא. לא. אז הוא שעון מקולקל או שהוא קלקול של שעון? אם הוא שעון, מה זה שעון? שמראה את השעה. הוא לא מראה לי שעה. הוא קלקול של שעון. שעון מקולקל זה שאני יודע שהוא שעון, שצריך להראות לי את השעה, רק עכשיו אני צריך לתקן אותו להראות לי את השעה. אבל מי שמשתמש בכזה מסך שאתה מדבר עליו, אומר, אני, יש לי התנגדות לקבלה, כי אני צריך להיות נחמד, כדי שאני אקבל אחר כך יותר. כי אם אני אהיה נחמד לבן אדם שבא לקנות ממני את המוצר, אז לכאורה עשיתי התנגדות, כדי שאני אשיג מזה יותר. זה לא מסך, זה לא שעון. זה קלקול של שעון. זה קלקול של מסך. זה לא מסך מקולקל. כי מסך המקולקל, אני יודע, לא הצלחתי על ידי המסך הזה לעשות משהו, לעשות את הקשר. כי לא, הוא לא היה נובע מהיתר דבקות, הוא נובע ממשהו אחר. אז זה בכלל לא שעון. זה קלקול של מסך. זה לא מסך, זה קלקול של הקדושה. זה לא קדושה מקולקלת, וזה לא קדושה חליפית. כשלוקחים את הקדושה ומשתמשים בה לדבר הפוך, זה קלקול של הדבר. לכן צריך להיזהר מזה. זה כמו חומת הקבלה. זה כבר לא חומת הקבלה, זה קלקול של חומת הקבלה. זה לא קבלה מקולקלת, זה קלקול של הקבלה. שבדל במושג. הוא גם לא נחשב שהוא נובע מבחירה ביתר דבקות. הוא גם נובע מבחירה ביתר דבקות. רק רציתי להגיד שהשיתוף ביניהם גם נובע. הבחירה ביתר דבקות היא זו שמפעילה את הדבר. מדוע אני לא מקבל את הכוונה?
כי דחיית האור היא רק אומר, אני רוצה לא לקבל כך. אני לכאורה רוצה לא להשתמש ברצון לקבל שלי. אז אם אני לא רוצה להשתמש ברצון לקבל שלי, אז אל תקבל, זה הכל. אבל למה זה אומר שאתה כן תקבל את האור ישר? איך תלמיש על האור ישר אם אתה אומר אני לא רוצה לקבל? אבל אם אני מסרב לקבל כדי לקבל, אני מסרב כדי לייצר קשר. לא כדי לקבל אותו, כדי לייצר קשר, צריך להשתמש גם בהשתוקות שלי. לא מספיק לסרב לקבל כדי לייצר קשר. ואיך אני יודע שאכן יש לי את הלבוש הנכון, שעכשיו אני יכול לקבל? זה עניין אחר, זה עניין של הרגשה. שאלה שאני שאלה הרבה פעמים את הרבה, שאלה שלך. איך אני יודע? איך אני עושה את החוזר המלביש? זה עניין של הרגשה. זה אי אפשר להגיד. זה תולדה חדשה של השילוב ביניהם. כמה אני אוהב? מה אני אעשה כדי לאהוב? אני לא יודע. זה עניין של הרגשה. אם כך לסיכום מה למדנו היום, למדנו שהעניינים המדוברים בפרצוף גלגלת הם עניינים חשובים מאוד ויש להתבונן בהם היטב לבל נטעה, כי הם שורשים של כל החוכמה כולה, ואם נטעה בהם אנחנו עלולים לא להבין את החוכמה בהמשך בכלל. לכן הדיוק במושגים הראשונים הוא חשוב מאוד. זה היה הפתיח של הפרק, של ההסתכלות פנימית. לאחר מכן למדנו על ה' מיני זיווקי תערכה ובתישות, שהם הזיווק במקורו הוא היכולת להתחבר, לחבר בית הפכים לאחד. והוא בא על ידי המסך שמחבר. בהם ראינו חמישה מיני זיווקי תערכה, שהביר לנו אותם בפנים. שלוש הראשונים, שהם הסתכלות א', הבטישה והסתכלות ב' של הנקודות, הם לצורך הפרצוף עצמו, ובית המינים האחרים, שזה הזיווג בין החוזר היורד, בין הרשימה שנשארת במסך, והרשימה ואור המלכות, זה לפרצוף הבא. אלה הזיווגים דעקה, חמש מיני זיווגי דעקה, ודיברנו עוד אותם. התחלנו לדבר על אור חוזר, שיש בו י"ב מינים, דיברנו על בית הראשונים, עדיין לא סיימנו אותם. האור הראשון הוא אור חוזר הנדחה, אור חוזר השני הוא אור חוזר המלביש. אור חוזר המלביש חייב להיות תוצאה של אור חוזר הנדחה, אבל גם של ההשתוקקות לקבל, שמה שמחבר ביניהם זה המסך. הדגשנו שהם רק חומרי גלם למציאות אור חוזר המלביש, וכדי לייצר אותם צריך את כוח המסך. שאלה ראשונה, מהי העזרה והדגש בפתיח של הסתכלות פנימית חלק ד'? שאלה שנייה, הסבר בקצרה בלשונך שלך כל אחד מהי מיני זיווגים הקר ובתישות. אך הגדר תחילה מהו זיווג. שאלה שלישית, מהו אור חוזר דמין א' הגדר אגב כך, מהו אור עליון מבלי להשתמש במושגי האור שאין בהם חילוקים, שאין בו חילוקים. שאלה רביעית, אלו בית חומרי גלם משמשים לאור חוזר המלביש, ומהו המחבר בין חומרי הגלם האלו? עד כאן היום, תודה רבה.